טוב, אנחנו נדבר היום בעזרת השם קצת על פורים. פורים. על פי מה שרבנו ללמד אותנו בתורה כ"ב ב', עכשיו רבנו מדבר על שני סוגי חותמות שצריכים לחתום בהם את היין, למשל. יש דברים שצריכים שני חותמות. למשל, יין צריך שני חותמות. צריך חותם פנימי וחותם חיצון. כן? למשל, היום אנחנו עושים, למשל, יש את הפקק שכשפותחים אותו, אז הטבעת נשברת, או פקק שם שמוציאים אותו. אי אפשר להוציא פקק שם מבלי לראות שהוציאו אותו, כן? ומעל זה שמים גם כן פלסטיק כזה, מכסה פלסטיק כזה, שחייבים לקרוא אותו כדי... אז זה החותם הפנימי וזה החותם החיצון. החותם הפנימי זה בחינת הרגליים, מה ירח בסתר. החותם החיצון זה בחינת הידיים, כן? העניין הוא שכדי לקבל את התוכחה של הצדיקי אמת, שזה החותם הפנימי, אנחנו צריכים ידיים. מה זה ידיים? ידיים זה אמונה. כשאנחנו באים באמונה, בתמימות ופשיטות, אז אנחנו יכולים באמת לקבל את התוכחה של הצדיקים. החותם הפנימי זה ידיים? לא, החותם הפנימי זה רגליים. מה ירח בסתר? הרגל מכוסה, היד מגולה, כן? אז היד היא בעצם החותם החיצון. אנחנו צריכים לשמור בעיקר על החותם החיצון. כי אם החותם החיצון שמור, אז ודאי שהחותם הפנימי יהיה שמור. אבל אם החותם החיצון יפגם, אז יש חשש גדול שגם החותם הפנימי יפגם. עכשיו, מה זה השמירה שלנו? איך שומרים על החותם החיצון, שזה הידיים? על ידי שאנחנו מאמינים בדברי הצדיק, כן? שזה בעצם, והיו ידיו אמונה, כן? הידיים זה הכלי קיבול, שאיתם אנחנו יכולים לקבל את האמונה, כן? ורבן אומר שם שאי אפשר לעלות מדרגה לדרגה, אלא אם כן יש לאדם לפני כן ירידה, כן? לכן, בכל דרגה ודרגה, לפני שקיבלנו תורה, ירדנו למצרים, כן? לפני שאנחנו מקבלים את התורה הגבוהה הזאת של מגילת אסתר ואת האור הגדול של פורים, שוב אנחנו חווים ירידה, אבל לא סתם ירידה, ממש עם ישראל נופלים לנשים נוכריות, נופלים ממש לירידה נוראית, כן? ובכל פעם שיורדים, אם אנחנו זוכים באמת לשמוע לצדיק, כמו שאנחנו נראה, שבעצם מרדכי הוא לימד את עם ישראל לא להתייאש, כן? הוא לימד את עם ישראל איך לזעוק זעקה גדולה ומרה. כי כולם שם, גם הגדולי ישראל שהיו שם, גם הם איבדו מבחינה מסוימת את האמונה, ונפלו לתומת הייאוש. ולכן כתוב, איש יהודי היה בשושן הבירה. מה זה איש יהודי? היו הרבה יהודים שם. מה, רק איש יהודי אחד היה? רק מרדכי. רק מרדכי נקרא יהודי. כי כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. הוא היה היחידי מכל עם ישראל שתהיה... מכל עם ישראל שהוא זכה לכפור בעבודה זרה. מה זה לכפור בעבודה זרה? להגיד שאין בו ממש. עבודה זרה במילים פשוטות זה הגבלה של אלוקות. שאני בעצם... נדמה לי שהשם מתחיל במקום מסוים, נגמר במקום מסוים, חס ושלום. וכתוצאה מזה, ממילא אם אני נמצא מתחת לרף שאני בעצמי תחמתי, התוצאה תהיה ייאוש, כן? אבל איך זה עבודה זרה? אני לא כל כך הבנתי. זה עבודה זרה, שחושבים שיש כוחות אחרים, שמעבר לאלוקות. גם אם אני מגביל את השם, זה עבודה זרה. ואם אני עובד את השם הזה, שהגבלתי אותו, אז אני בעצם עובד עבודה זרה, חס ושלום. אני מתפלל לאותו קדוש ברוך הוא מוגבל, שהוא אצלי מוגבל בראש, כן? זה שזה בעצם, דיברנו על זה הרבה פעמים, שכל העניין... זה להוציא אותנו, משה מוציא אותנו ממצרים. מה זה ממצרים? מהמצרים, מהמגבלה הזו, מהמגבלה שתפוסה אצלנו בראש, כן? אז אם אני מתפלל להשם ועובד השם הזה שאני מצייר לי, יכול להיות שאני בכלל עובד עבודה זרה. כן? עם כל ה... כן? במסגרת היהדות.
שוב, יש עבודה זרה מחוץ ליהדות, ויש עבודה זרה בתוך היהדות. ואיך כותב רבי יצחק ברייטר במכתבים שלו, נוכחתי לדעת שעד היום הייתי עובד עבודה זרה בטהרה, כן? אתה יכול... אבל זה אומר שכולנו ככה. ברור, כי... אז הם הולכים לרופא, זה גם עובד עזר? יפה, כולנו נכשלים במידת הביטחון. או, אנחנו בעזרת השם עכשיו, נראה איך אנחנו מתחברים לצדיק. מבחינת מרדכי, מרדכי זה גימטריה רב חסד. הוא בא לגלות לנו את הרב חסד שיש על אסתר. מי זו אסתר? זה אלו שנמצאים בהסתרה בתוך הסתרה. כמה רב חסד יש עליהם? כן, ולא משנה מה קרה איתך ומה עשית, כן, יש רב חסד עצום עליך, וזה לא נתפס בשכל אנושי, כן? לכן דווקא בפורים, חייב איניש לבסומה בפורי עד אלו ידע. כן, דווקא בפורים צריך סילוק הדעת מוחלט, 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 ולא להשאיר שום שמץ דעת, כי כל חטא עץ הדעת, זה האחיזה של המן. חזל אמרו, המן מן התורה מנין? המן העץ. אשר ציוויתיך. כי מה קורה שם בעצם? בואו ננסה קצת לשחזר את הסיפור עם עץ הדעת, כן? אדם הראשון קיבל מצווה אחת, לא עמד בה, נכון? מצווה אחת הוא קיבל, ולא עמד בה. ואז הוא רואה את עצמו עירום. מה זה עירום? עירום מן המצוות. כן? הוא הבין שהוא עירום. עירום, כן? ויקרא השם אלוקים אל האדם ויאמר לו אייכה. ויאמר את קולך שמעתי בגן וירא כי עירום אנוכי ויחווה. הבנתי שאני עירום ואני... ויאמר מי יגיד לך כי עירום אתה? אמין העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? מי אמר לך שאתה עירום? המן? המן אמר לך את זה? הוא אומר לך שאתה ערום מן המצוות. מי אמר שאתה ערום מן המצוות? וואו. זה המין העץ אשר ציוויתיך, זה העץ הדעת. הדעת שלך, מה? איך? מאז הוא דבוק אלינו. מאז הוא דבוק אלינו, ואין מי שדיבר לשון הרע כמו המן על ישראל. מה הוא טען? ישנו עמך על מפוזר ודתי המלך. מי זה המלך? מלך מלכי המלכים. אינם שומרים, כן? הוא מקטרג על עם ישראל שהם עושים שי פאי, שבת היום, פסח היום, אבל כל זה להנעת עצמם, הם לא מתכבדים לשם שמיים. הם ישנים מן המצוות. הם ישנים מן המצוות. ישנו עם אחד, הם ישנים מן המצוות. הם לא מקיימים דתי המלך, המלך העם המלך, באי הידיעה, זה מלך מלכי המלכים. כן, איך אומרים, חשוב לו. כן? הוא חשב משיח. מי חשב שמשיח? המן? ועם הרעיון הזה, הוא מכניס בעם ישראל ספק, כי המלא גימטי הספק, ואת זה הוא מפיל את עם ישראל, וזה מה שבעצם השם אומר לו, מן העץ אשר ציוויתיך, זה המן, הוא אומר לך שאתה ערום, אתה בכלל לא ערום, מי אמר שאתה ערום? כי אם אתה עדיין רוצה לעבוד אותי, אתה לא ערום. אתה לא ערום, זה לא קשור. גם אם אכלת מהעץ? גם אם אכלת מהעץ ואתה רוצה לעבוד אותי, ויש לך הרהורי תשובה, אז אתה כבר לא ערום, אתה שייך למצווה. לכן היה חשוב שהמן ילך ויכריז ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. מה זה חפץ? זה רצון. זה סוד הנשמע. רבנו מדבר שם על נעשה ונשמע. נעשה זה עשייה. יש לך שאני עושה, מצליח, לא מצליח, כן? יש נשמע. מה זה נשמע? זה אותו חלק תורה שאני לא יכול לעשות אותו, אבל אני יכול לשמוע אותו. לרצות אותו. למשל, וידבר השם אל משה לאמור, כן, ועשו להם וכו'. אז וידבר השם אל משה לאמור, זה חלק בתורה שאנחנו לא יכולים לקיים אותו. אנחנו יכולים אבל לשמוע אותו בקריאת התורה, נכון? יפה. אז יש חלקים בתורה שאנחנו לא יכולים לקיים פיזית, אבל הקיום שלנו זה רצון. זה נשמע. כשבא מישהו שואל אותי, אתה יכול לעשות לי טובה? אני אומר לו, נו, נשמע. אני שומע. כשאני שומע, זאת אומרת שאני מעוניין, אני רוצה, זה הכנה לקיום. ולכן, כשעם ישראל חטאו בעגל, אז הם איבדו את כתר הנעשה. באמת, אומר המדרש. אבל את כתר הנשמע הם לא איבדו. את העשייה איבדנו, מספר המדרש. הוא אומר שזה משל
למלך שקידש מטרוניטה, קידש את המלכה בשתי מרגליות, איבדה אחת. אמר לה, שמרי על השנייה. או משל לעבד שמזג למלך שתי כוסות יין ועמד בפתח, ואז בא להיכנס ועמד שם בפתח עגל ונגח אותו, נפלה כוס ונשברה, ועמד כולו רועד. אומר למלך, מה אתה רועד? אומר לו, נשברה כוס. אמר, טוב, שמור על השנייה. איבדת את העשייה? אל תאבד את, את הרצון. המן, כל המטרה שלו שנאבד גם את הרצון. איך? על ידי מה? על ידי העשייה. זה נקרא לאבדם. לכן הוא בא עם רעיון לחשבראש, ייכתב לאבדם. כן? עכשיו, אם כן, מסקנה, עכשיו ייכתב, נכתוב לאבדם, והוא בא עם כתובים, יש לו כתובים, כן? והכל על פי הכתובים, ובמסקנה שייכתב לאבדם, ועכשיו שלחו לאיבוד, שיאבדו גם את הרצון, היות והם לא שייכים לעשייה. זה מתקשר לדרוש הרמח"ל, מה שהרב דיבר על התקווה. כן, ודאי. כי הרצון הוא התקווה, זה מה שנשמע. נכון, נכון. אבל אני עכשיו הבנתי שנשמע קודם ונעשה, זאת אומרת, אם אני אשמע ולא מוצא חן בעיניי, אני לא אעשה. לא. ככה הבנתי. אנחנו קדמנו נעשה לנשמע. זהו. דבר ראשון. דבר שני, כמו שאמרנו, הנעשה זה חלק ה... זה חלק ה... שבו אנחנו בעצם עושים, נעשה, אני עושה. הנשמע זה החלק שאני עדיין לא יכול לעשות. כלומר, גם אם אין לך עשייה, גם אם אין לך שום עשייה, אבל יש לך רצון, את שייכת לתורה. זה מה שאומר לו הקדוש ברוך הוא, מי אמר לך שאתה עירום? המן העץ? המן אמר לך שאתה עירום? אתה לא עירום. טעות. מה שחזר למלאנו, ששמו עליהם חכיתית. כן. אם תקבלו את התורה, אז טוב. בעצם הוא עושה... כן. זאת אומרת, יש דבר איזה הפק של פורים, כמובן. כן. כן, אבל בואו לא נתפזר. אבל אם נתפזר ככה, אז זה מאיפה מצאו. כן. לכן היה צריך בפורים לירידה יותר גדולה כדי לעורר את הנקודה הזאת, מה שאמרנו, כן? ברור שזה היה שם, אבל צריך לעורר את זה בצורה... מירידה יותר קשה. בכל אופן, עכשיו, מה נגזר על אדם וחווה והנחש אחרי החטא? עצבות. בעצב תלדי בנים, בעיצבון תאכלנה. אחד מ-39. ונחש, עפר לחמו. מה זה עפר? עצבות ועצלות. עכשיו, ומהי השמחה? מאיפה היא באה השמחה? כתוב, ושמחת העולם על ראשם. זו שמחה שמגיעה ממקום שהוא מעל הראש. ממקום שהוא גבוה יותר מהראש, זה הקטע של כל הכתרים, לכן ככה יעשה לאיש, ככה ראשי תיבות, קטע כל הכתרים. היום בדיוק עסקתי באיזה דרוש, אמנם זה שייך לפסח ופורים, רבן אמר לפורים זה הכנה לפסח, אבל אנחנו נראה שזה שייך בהחלט גם לעניין הזה, כן? זה דרוש על ההגדה של פסח, של רב צדוק, שהסביר לנו פה רעיון נפלא, כן? אז כתוב כך, בהגדה של פסח, ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם, אחד רשע, ואחד תם, ואחד שאני יודע לשאול. עכשיו, רשע מה הוא אומר? דילגתי על חכם, כן, הוא... רשע מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לו. הוא לפי שהוציא את עצמו מן הכלל, הוא כאילו אמר, מה העבודה הזאת לנו? הוא הוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. ואתה כהת שיניו, ואמור לו, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו, אילו היה שם, לא היה נגאל. לכאורה, מה זה התשובה הזאת? ומה זה ברוך המקום, ברוך הוא, כן, וכו'. ופה הוא שואל שאלה נפלאה. אומר, ברוך המקום, ברוך הוא, בזה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. בזה מרומז שלושה עניינים, שאנו מודים לקדוש ברוך הוא עליהם. כמו שמסיים, כנגד ארבעה בנים, דיברה תורה. ולכאורה יש להבין, דהכתיב, הרי כתוב, והיה כי יאמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם, ואמרתם, זבח פסח הוא להשם אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, ונקפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקוד העם וישתחוו. השאלה הזאת, מה העבודה הזאת לכם, זו שאלת הבן הרשע. נכון? ומה נאמר כאן? ויקוד העם וישתחוו. לא מבינה. מה? לא מבינה.
השאלה הזאת היא שאלת הבן הרשע, נכון? נכון, אז לכן ייקוד וישתחוו. ואז הסיום של זה, וייקוד העם וישתחוו. ופירש רש"י על בשורת הבנים. על מה? על מה הם השתחוו? שיהיו להם בנים. רב צדוק שואל פה, מוזר. הרי הבן הרשע שואל את השאלה הזאת. אז מה הם? שמחים שיהיו להם בנים רשעים? שאלה ראשונה. שאלה שנייה. עם שלם, מבשרים אותם, בעזרת השם יהיו לכם בנים. ברור שיהיה להם בנים. זה דרך הטבע. זה לא אדם יחיד שיש לו עקר ואין לו בנים, וכמו אברהם אבינו, כמו יצחק, כמו, כן? באים עכשיו מספרים לו שיהיה לו בנים, שימחת אותי. בסדר, זה דרך הטבע. אבל אולי יהיה לו בנים צדיקים. לא. הרי השאלה הזאת זה על בן רשע. הבן רשע שואל אותה. אז קודם כל, על מה מדובר? על בנים רשעים. יהיו לכם בנים רשעים, ומה? והם מודים לשם על זה. על בנים רשעים. בשאלה שנייה, מה? אפילו יהיו בנים, לא משנה, רשעים, צדיקים, לא משנה מה. זה דבר שהוא טבעי, זה דבר שהוא דרך הטבע. מה זה ויקוד העם וישתחוו, כן? אז הוא מסביר לנו פה פירוש נפלא לעניין הזה, ו... וזה ישפוך לנו אור על כל הנושא הזה שלנו, בעזרת השם, כן? כן. אך עיקר הבשורה היה להם, שאף הבנים רשעים שיוולדו להם, לא יידחו מכלל ישראל לעולם. זה מה שאומר. גם אם יהיו לכם בנים רשעים, אבל גם הם יגיעו לתיקון שלהם בשלמות. כמו שכתב בזוהר הקדוש. הוא מביא כאן את הזוהר. פתח רבי אבא ואמר, ועמך כולם צדיקים. כולם, בלי יוצא מן הכלל. מלדה הוא כמו החבריה. הדבר הזה, העמידו החבריה, מה היא טעמה? מה הטעם? כתיבה, עמך כולם צדיקים. וכי כולו ישראל צדיקן הינו, וכי כל ישראל הם צדיקים? והכמה חייבים נתבוא בישראל, והרי יש כמה רשעים בעם ישראל, כמה חטאים וכמה רשעים דעברין על פיקודי אורייתא, כמה חוטאים וכמה רשעים שעוברים על מצוות התורה, אז איך קוראים לך כולם צדיקים, כולם זה בלי זה מן הכלל. אלא אחי תנא ברזה דמתניתין, אלא כך שנינו בסוד המשנה, זכאי נינון ישראל, זכאים הם ישראל, דעבדין קורבנה דרעבה לקודש הבריחו, שהם עושים קורבן לרצון הקדוש ברוך הוא, דמקריבין בניו, הם מקריבים את בניהם. מתי הם מקריבים את בניהם? בזה שהם מוסרים אותו לברית מילה. לטמניה יומי לקורבנה, כמו שהקורבן נמסר לשמונה ימים, כמו שקורבן, כן, שבעה ימים יהיה עם אמו, וביום השמיני ירצה לקורבן, כך גם הבן לא עושים לברית מילה לפני יום השמיני, ביום השמיני רק עושים לברית מילה, אז זה כמו מסירת הבן לקורבן לשם. וכד התגזרו, וכאשר עושים להם ברית מילה, עלו באיחול כתב עד קודש הבריחו. אוטומטית הם נכנסים לחלק הטוב של הקדוש ברוך הוא, דכתיב וצדיק יסוד עולם. ברגע שיהודי עושה ברית מילה, הוא נכנס אוטומטית, הוא שייך כבר לצדיק יסוד עולם. אבל הוא גם צריך לשמור על הברית. הוא עושה את הברית מילה, אבל אם במהלך החיים הוא לא שומר על הברית, הוא נכתב. זה את אומרת. לא יודעת, אני שואלת. את שואלת, אז בואי תשמיע עד הסוף. אז בואי תשמיע עד הסוף. כן? אם נספיק בעזרת השם, אז אנחנו נלמד משהו שלא ידענו. בטוח אני לא יודעת, מלכתחילה אני לא יודעת. טוב, אז בואו ננסה להקשיב. כיוון דעלו, דעי חולקה, כיוון שהם נכנסים בחלק לצדיק, כיוון שהם נכנסים בחלק של הצדיק, יקרון צדיקים. ולמה הם נקראים צדיקים? כי הם שייכים לצדיק. ודאי כולם צדיקים. ועל כן לעולם ירשו ארץ. מה זה ארץ? כוונה לארץ העליונה, לעולם הבא. כן? וכדכתיב, פיתחו לי שערי צדק אבו בא, וכתיב, זה השער להשם צדיקים יבואו בו. אינון דתגזו ויקרון צדיקים, אלו ש... שנאמר לו הם נקראים צדיקים, כן? נצר מטעי, נצר מטעי להתפאר,
נצר מינו נטיעין, נצר מאותם נטיעות, דנתק ותשבריחו, שנתק הקדוש ברוך הוא בגינתא דעדן, הם נצר מהנטיעות שהקדוש ברוך הוא נטע בגן עדן. אי ארץ אחד מניו, וזה הארץ אחד מהם, ועל כן איתלו לישראל חולק הטבע בעלמא דעתיה, ולכן יש לישראל חלק טוב בעולם הבא. הוא כתיב צדיקים ירשו ארץ, לעולם ירשו ארץ. אז בא הזוהר ואומר, חד משמעית שכל יהודי שעשה ברית, הוא שייך... איך הזוהר? הוא שייך לצדיק. נגיד לכם יתרה מזו, זה אמנם הוא לא מביא פה, אבל... כל אחד שעושה ברית, גם אם... כל אחד שעושה ברית. יתרה מזו, אומרת המשנה במסכת נדרים, וזה גם נפסק להלכה. אם אדם עשה נדר שהוא לא רוצה להנות למולים, הוא לא רוצה להנות לאנשים שעשו ברית מילה, עשה נדר כזה. מי שעשה ברית מילה, אני לא רוצה להנות ממנו, עשה נדר. אסור עליי, שיהיה אסור לו להנות ממנו, אז מותר לו להנות מערלי ישראל. יהודי ערל, אסור לו להנות מיהודי ערל, סליחה. אסור לו להנות מיהודי ערל, כי יהודי ערל נחשב נימול, וגוי נימול נחשב ערל. זה המשנה בנדרים, וכך נפסק להלכה בשולחן ערוך, יורה דעה, בלכות נדרים. אבל אנחנו לא מבינות את זה כל כך, אנשים. מה? אתה מדבר על נושא שלא כל כך מבינים. כי יהודי ערל, בתוך תוכו הוא נימול, זה רק סמל חיצוני. מרצדס, שהוציאו לה את הסמל. שלא עשה ברית מילה. מרצדס, שהוציאו לה את הסמל. מישהו פרחח שבר לה את הסמל. להבדיל. פרחח שבר לה את הסמל. אתם לא מבינות, נסביר בצורה פשוטה. היא כבר לא מרצדס. היא מרצדס. כן? אדם עשה נדר, אני לא נוסע במרצדס. ועקרו לה את הסמל. מותר לו לנסוע במרצדס בלי סמל? מותר לו? אסור לו. למה זה מרצדס? ואם לקחו את הסמל הזה והרכיבו אותו, הלחימו אותו על המכסה מנוע של סוברו, זה הפך להיות מרצדס? לא. גוי שעושה ברית, הוא לא נהיה, זה כלום. זה בתוך תוכו הוא ערל. יש להם זכות על הארץ בגלל הברית. בחינה חיצונית רק. בחינה חיצונית. אבל, כן? אבל הוא נחשב ערל. גוי נימול נקרא ערל, יהודי ערל נקרא נימול, וזה הלכה. וזה גם הלכה, זה לא חסידות. מותר להתחתן איתו. בטח שמותר, שלום. יש הרבה עולים לרוסיה במצב הזה. אבל הם עושים בו נימול. הלאה, הלאה. וכן איתה בגמרא... רגע, הרב יכול לחזור למשפט של הזוהר, כי רציתי רק לחזור. שמה? שמי, כל יהודי שעשה ברית, הוא אוטומטית נחשב לצדיק, כי הוא שייך לצדיק יסוד עולם, וממילא יש לו חלק העולם הבא. וכן איתה בגמרא, גם מביאה הגמרא במסכת סנהדרין על החן, בזמן יהושע, כן? אף על פי שחטא, ישראל הוא, אומרת הגמרא. למרות שהוא חטא, אני העתקתי את הגמרא, גם פה העתקתי את הזוהר, רב צדוק מביא את הזוהר, ככה מביא את הפסקה מהזוהר, הוא מביא את הפסקה מהגמרא. כי הוא סומך על זה שמי שקורא את הדרוש, הוא מכיר את זה, אבל חשוב, הם לא מבינים את הדרוש שלו בכלל. זה שבנה יתכך. מה? זה שבנה יתכך. מי? חן, זה הסיפור עם יהושע, שהוא עם החרם וזה, ובסוף הוא... כן, בסוף הוא הרג אותו במידת בדין. כן. לא, זה לא היה חן. לא זה? לא. כן. ויען החן את יהושע ויומר, אמנה אנוכי חטאתי, אני אמנם חטאתי, וחזות עשיתי, הוא עבר על כל התורה כולה. החן עבר על כל התורה כולה, הוא משך בעורלתו, כלומר, ביטל את הברית מילה שלו, כדי שלא יהיה ניכר שהוא עשה מילה, וגם עבר על החרם. בקיצור, אין רשע יותר גדול מהחן. כן, אז אחד עכשיו התוודה, לפני... בימי יהושע, כן? אחד, כן? ויאמר, אמנה אנוכי חטאתי, וכזאת וכזאת עשיתי, ומניין שכיפר לו וידויו, מניין שהוידוי שלו כיפר לו, שנאמר, ויאמר יהושע, מה אחרתנו? יאחרך השם ביום הזה. מה זה ביום הזה? דווקא עכשיו אתה אחור. אבל ביום הזה אתה אחור, ויהיה אתה אחור לעולם הבא.
בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע, חטא ישראל. הוא לא גילה לו מי. הוא לא רוצה לדבר לשון הרע. חטא ישראל. אז מה הוא בעצם אומר? למרות שהוא חטא, הוא נקרא ישראל. הוא לא יצא מכלל ישראל בזה שהוא חטא. אמר לפניו ריבונו של עולם, מי חטא? אמר לו הקדוש ברוך הוא, וכי דלתור אני? מה, אני מדבר לשון הרע, אני אגיד לך מי חטא? לך פל גורלות, תפיל גורלות, ותמצא מי חטא. הלך ופיל גורלות ונפל הגורל על החן. אמר רבי אבא וזב, דף על פי שחטא ישראל הוא. מפה אנחנו רואים שלמרות שהוא חטא, הוא נקרא ישראל. אמר רבי אבא, היינו דאמרי אינשה. זה מה שאומרים העולם, פתגם, אסה, דקאי, בן החילפי, אסה שמה. הדס שנמצא בין הערבות, הוא נקרא הדס. זה שהוא נמצא בין הערבות, בין הרשעים, בין המעשים, הוא הדס. זה לא משנה. לכן זה אגב, הוא דווקא מביא לנו את הסיפור הזה עם הדס, כי אסתר נקראת... הדסה. אסתר באה לסמל את הרשעים הגדולים ביותר, שנמצאים במקומות הכי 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 קשים והכי טמאים. הצדיקים. מה? היא באה לסמל צדיקים, לא? אסתר? היא לא צדיקה? היא צדיקה, אבל איפה היא נמצאת? בין רשעים. יפה, ואיך אנחנו מסתכלים עליה? צדיקה. אבל איך... היא לא נמצאת את האדם. מבחינה חיצונית, איך היא נראית? היא חיה עם גוי, איפה היא נמצאת? בשיא הסתרה אחרה, מה זה אסתר אסתיר, פניי, באיזה מצב הוא נמצא? כן? כמה אנחנו תפוסים בדמויות ולא תפוסים באמת במטאפורה, בתובנה של זה. מה זה אסתר אסתיר פניי? שהוא נמצא בהסתרה, בתוך הסתרה שהכל נהיה אצלו מישור, הוא עובר כל התורה כולה, בכלל לא מרגיש שום נקפות מצפון. זה אסתר! זו אסתר! מבחינת עם ישראל שהוא... ברור, ברור. מה, אנחנו עכשיו לומדים דמות שהייתה פעם איזה יופי, נפלא, מתחברים לדמות הזאת וזהו. זה קורא את המגילה למפרע. מה זה קורא את המגילה למפרע? מי שקורא את המגילה כסיפור דברים שהיה פעם, אז הוא לא יצא את החובתו, הוא לא... כי המגילה זה היום. זה מגיע אלינו היום, ולכל אחד ואחד, בפרט שהוא מגיע לתכלית תכלית הירידה. כן? כן? בכל אופן, אז הוא אומר, אמר רבי אבא בזבדה, אף על פי שחטא ישראל, הוא אמר רבי אבא, היינו דאמרי אינשה, זה שאומרים העולם, אסה דקאי בן החילפי, אסה שמי. הדס שנמצא בין הערבות, קוראים לו הדס. אני לא קורא לו בשם אחר, אני לא קורא לו ערבה, בגלל שהוא נמצא בין ערבות. למרות זאת, הוא הדס והוא לא ערבה. וגם עברו את בריתי אשר ציוויתי אותם, וגם לקחו מן החרם, הוא לקח מן, עבר את בריתו, לקח מן החרם, וגם גנבו, וגם כיחשו, וגם שמו בכליהם. אמר רבי אלעאי משום רבי יהודה בר מספרה, מלמד שעבר אחן על חמישה חומשי תורה. אחן עבר על כל התורה. שנאמר חמישה גם, יש לנו חמש פעמים גם. גם וגם. ואמר רבי אלעאי משום רבי יהודה בר מספרה, אחן מושך בעורלתו היה. הוא גם היה מושך בעורלתו, הוא לא רצה שיכירו שהוא נימול. כן? זה הפוך מלעשות ברית. לא רק שהוא לא עשה ברית, אלא ניסה לבטל את הברית. כן? להכעיס. כתיב אחה וגם עברו את בריתי, הוא כתיב אתם את בריתי אפר. פשיטה, מה עוד אתם במצוות גופה לא פקר? כמה שמלן? כן? וכי עשה נבלה בישראל, אמר רבי אבא בר זבדה, מלמד שבעל אחה נערה מאורסה. וגם בעל נערה מאורסה. שהיא אשת איש, נערה מאורסה, אני חושבת אשת איש. כתיב אחה וכי עשה נבלה, וכתיב אתם כי עשתה נבלה בישראל. קיצור, אחן, צדיק גמור. הצדיק אצלו גמור, נכון? אמן עכשיו נופל לו על הידיים אחד כזה, אומר לו, עזוב, הלך עליך, נגמר הסיפור שלך, נכון? יפה. הוא זכה להיות בעולם הבא. יפה. באה הגמרא ומלמדת אותנו שגם אחד כזה רשע, גם לו יש חלק העולם הבא. יפה. כן, עשה, כן. ועשה קרא, עכשיו אני חוזר לדבר בצדוק, כן? אז הוא אומר שלמרות שהוא נמצא בין הערבות, הוא נקרא אסה. אסה זה הדס. ועשה דקאי בן החולפי, אסה שמו. הדס שעומד בין הערבות, נקרא עדיין הדס. ועשה קרא אלה, וקוראים לו הדס. עשה כמו המלך הזה, עשה? עשה בארמית זה הדס. כמו המלך שהיה עשה, היה מלך עשה, נכון? יכול להיות, זה א' ס' א'. ועשה קרא אלה, אף שעבר על כל התורה, ומשך בעורלתו, שרצה שלא יכירו בו, שהוא מעול, אף על פי כן אמר לו יהושע, יאחרך השם היום, אז זה היום הזה אתה אחור,
ויש לך חלק לעולם הבא. אתה אמנם אחור היום, אבל יש לך חלק לעולם הבא. וגם איתה במשנה, מובא במשנה במסכת סנהדרין, שלושה מלכים וארבעה אדיוטות. אדיוטות זה אנשים פשוטים, שאין להם חלק לעולם הבא. מביאה שם במשנה שלושה מלכים. שלושה מלכים וארבעה אדיוטות. אין להם חלק לעולם הבא. שלושה מלכים, ירובעם, אחאב ומנשה. שלושתם יהודים, כן? שימו לב. רבי יהודה אומר, רבי יהודה אומר, הוא חולק על המשנה, הוא חולק על דברי התנא קמא. רבי יהודה אומר, מנשה יש לו חלק לעולם הבא, שנאמר ויתפלל אליו ויעתר לו, וישמע תחינתו וישיבהו ירושלים למלכותו. אמרו לו, אז אמרו לו לרבי יהודה, למלכותו ישיבו. זה שהוא ישיב אותו למלכותו, שני דברים, ישיב אותו למלכותו, אבל לעולם הבא אין לו חלק, ולא לחיי העולם הבא. ישיבו. אז זה שלושה מלכים, כן? ירובעם, אחאב ומנשה. ארבעה אדיוטות, בלעם, ודואג, ואחיתופל וגחזי. עכשיו יש לנו פה ארבעה אדיוטות, בלעם זה גוי, כן? דואג, אחיתופל וגחזי, שלושתם יהודים. בקיצור, יש לנו פה שישה יהודים וגוי אחד, כן? שימו לב. עכשיו אומרת בגמרא, אומרת, דורשי רשומות אמרו, כולם באים לעולם הבא, חוץ מבלעם. אומרת הגמרא, דורשי רשומות, תכף אנחנו בעזרת השם נבין מה זה דורשי רשומות, כן? איזה פשט נפלא אומר כאן רב צדוק, מצאתי לזה גם סמך מאוד חזק. אומר, כולם באים לעולם הבא, בעצם הדורשי רשומות חולקים על דברי המשנה. המשנה אומרת שאין להם חלק לעולם הבא, הם אומרים, יש להם חלק לעולם הבא. אז איך אנחנו יודעים? זה אומר ככה, זה אומר ככה. מבלבל. תכף. דורשי רשומות אמרו... בואו נראה מי זה דורשי רשומות. מה זה דורשי רשומות? מה זה דורשי רשומות בכלל? מנסים להסביר? דורשי רשומות היו אומרים, כולם באים לעולם הבא. אומרת הגמרא, שנאמר, לי גלעד, מה זה לי? שייך אליי. ולי מנשה, ואפרים מעוז ראשי, יהודה מחוקקי, מואב סירחצי, על אדום אשליך לעלי, על הפלשת את רועי. לי גלעד זה אחאב, שנפל ברמות גלעד. מנשה, כמשמעו. אז אם כן אחאב, יש לו חלק לעולם הבא, מנשה, כפשוטו. אפרים מעוז ראשי, זה ירובעם, הרי ירובעם בא משבט אפרים. יפה? דקעתם אפרים, יהודה מחוקקי, זה אחיתופל, דקעתם יהודה, אחיתופל בא משבט יהודה. מואב סירחצי, זה גחזי, שלקה על עסקי רחיצה. שלקה על עסקי רחיצה. כן? על אדום, מה היה שם עם גחזי? שהנביא שלח את... אלישע שולח את כן המלך לטבול בנהר, כן, לטבול בירדן. הוא היה מצורע, כן, הוא טבל בירדן והתרפא מהצרעת, כן, נעמן, את נעמן, כן. והוא לא רצה לקחת ממנו כסף, ואז הוא בא ושיקר לו שאלישע ביקש שייתן לו כיכר כסף וזה וזה. אז הוא לקה, מה הוא לקה? לזכר רחיצה. אז זה מואב סיר רחצי. זה גחזי של הקל יזכר רחיצה. על אדום, השליך נעלי, זה דואג האדומים. כן? אז יוצא מפה, שכל אלו, יש להם כן חלק העולם הבא. חוץ ממי? מבלעם. שבלעם הוא לא יהודי. דורשי רשומות, אומר רב צדוק, היינו שמשיגים הרגשה למעלה משכל אנושי, והוא רק כמו רושם. מה זה רושם? רשימו, כן? הם משיגים הרגשה שזה השכל האנושי לא תופס, זה רק כמו רושם. דאנשי כנסת הגדולה אמרו עליהם שאין להם חלק העולם הבא על פי שכל השגת אנושי, ורק הדורשי רשומות אמרו שיש להם חלק העולם הבא מחמת שמזרע ישראל, ואף על פי שחטא ישראל הוא ולא יידח ממנו נידח.
אז קצת התבוננתי בעניין הזה היום. אז אין בכלל גיהנום. אז קצת התבוננתי בעניין הזה, על הדורשי רשומות. בעזרת השם, מקום לגמרי. וראיתי, רש"י אומר, מה זה דורשי רשומות? דורשי פסוקים. כדכתיב, את הרשום בכתב אמת. זה פסוק בדניאל. היו אומרים שלכולם יש חלק אפילו למנשה וירובעם ולאחיו. זה לדברי רש"י שם על הסנהדרין. אז הלכתי, בדקתי את הפסוק הזה בדניאל. מה היה הסיפור שם? אז דניאל התענה שלושה שבועות וקבצה וכו', כן, התפלל. ואז התגלה אליו המלאך מיכאל. ויאמר, אז המלאך מיכאל אומר לדניאל, ויאמר, אל תירא איש חמודות. שלום לך. חזק וחזק, והוא מחזק אותו, וכדברו עמי התחזקתי, ואומרה, ידבר אדוני כי חזקתני, תדבר, אני חזקת אותי. אז ואז הוא אומר, אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת, ואין אחד מתחזק עמי על אלה כי אם מיכאל שרכם. מי זה מיכאל? מיכאל זה השר שמלמד עלינו זכות. אומר המצודו דוד, אומר לו, אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת. את הרשום, את הכתוב במרום, בכתב אמת, אשר יתקיים בבל ישונה, בבל ישונה, סליחה, אשר יתקיים בבל ישונה, והוא לא ישונה, ולא ישתנה, והוא האמור למטה, מה יהיה? מאובדן המלכויות, המלכויות ילכו לאיבוד, וגאולת ישראל. אני אספר לך מה כתוב למעלה. בכתב אמת, כן? ואין אחד, אין מין המלאכים מתחזק להיות עמי בעזרתי לשאול ולבקש על אלה הדברים האמורים למטה, על גבולת ישראל, רק מיכאל, כי מיכאל שרכם. רק מיכאל שר וסנגור של ישראל, הוא מתחזק עמי לשאול על אלה. המצודות ציון, מה הוא כותב? הרשום מלשון רושם. הוא רצינו לומר כתיבה. מה זה הרושם הזה? דיברנו על כך בשעתו, שחזל אמרו שתורה שאדם למד בעולם הזה, הבל היא לפני תורתו של משיח. מה פירוש הבל? אומרים המפרשים, כמו סיר, קדרה, שעומדת על הגז, ויוצא ממנה הבל, יוצא ממנה עדים. מה יש לנו בתוך העדים? מים? לא, לאו דווקא מים. מתאדים, זה חמישה. כל מה שנמצא בתוך הגדרה, אם זה סיר, עם מרק, ועוף, ותבלינים, ותפוחי אדמה, וקישואים, ובצל, וכו', כל זה יהיה בתוך העדים, בצורה מולקולרית, כן? זאת אומרת, זה יהיה, אבל לא נוכל. המולקולות של זה יימצאו שם. הרושם של זה יימצא שם. אי אפשר יהיה לראות את זה בעדים, אפשר יהיה להריח את זה, נכון? נכון? כן. על משיח נאמר שיהיה מורח ודאים, הוא ידון על פי מה? ריח. על פי הריח, יפה. זאת אומרת, התורה שיש לנו, מהי הבל? אתה רוצה לגלות את התורה באמת, אתה צריך להריח את זה. וזה הרושם. ואני אספר לך מה כתוב באמת, את הרשום בכתב, מה שכתוב למעלה. אתה מכיר מה שכתוב למטה, זה הפי שכל אנושי. על פי שכל אנושי אתה מגיע למסקנה, יש לו חלק העולם הבא, זה אין לו חלק העולם הבא, אתה עושה חשבונות, כמו שאמרנו. מוציא את הקלקולייטר, שמקלקל יותר, כן? ועושה קלקולים, זה אמן, אמן מגיע, כן? אמן מגיע עם חשבונות. הם עשו כך, לא עשו כך, ישנים מן המצוות, המצוות שלהם ככה וככה, מבחינה חיצונית, שורה התחתונה, אין להם סיכוי. הוא בא, עושה, עשית, עברת על המצווה היחידה שהייתה לך, אתה ערו מן המצוות. אמן בא ומודיע לך, אתה ערו מן המצוות. אז על פי שכל אנושי, זה לא מובן איך יש להם חלק העולם הבא. על פי איזה שכל אפשר לתפוס? על פי שכל אלוקי, ולכן דורשי רשומות. מה זה דורשי? מחפשה. דרשו השם ועוזו. ותלך לדרוש את השם. מי שמחפש את זה, יוכל לראות.
אבל מי שלא מחפש את זה, הוא רוצה לראות את זה כתוב, איך אומרים, בצורה ברורה, לא... אז גם אם הוא קורא, גם כשהוא קורא את הגמרא בסנהדרין, שזה, אני אומר לך, זה. הנה, כתוב, בפירוש, שדורשי רשומות אומרים שיש להם חלק עולם הבא, למה אתה עכשיו מבקר על זה? לא, גם כשהוא יראה את זה כתוב, הוא לא יאמין בזה, כי הוא לא דורש רשומות, הוא לא מחפש את הרושם. הוא מחפש רק את ה... הוא מחפש לעשות רושם. הוא מחפש לעשות רושם. יש דורשי רשומות ויש דורשי לעשות רושם. אז נחזור למאמר. או שאלנו שאלה, הרי הבן הרשע, השאלה הייתה על הבן הרשע. שמה הוא שואל, מה העבודה הזאת לכם? ומה כתוב? ויקוד העם והשתחוו. על מה השתחוו? על בשורת הבנים, שיהיה להם בנים. אבל יהיו לכם גם בנים רשעים. יהיו גם בנים רשעים. כולם יבואו לתיקון. גם הם יבואו לתיקון. וזה בעצם עונה תשובה על חזקיהו המלך, שהוא לא רצה לשאת אישה, כי הוא ידע שיצאו לו בנים רשעים. מה עונה לו ישעיה הנביא? בהדה דקב שרחמנא למלך. בעניינים שהקדוש ברוך הוא מסתיר. זה סודות של השם, מה אתה מתערב? אתה עכשיו מנסה עכשיו לתפוס את השכל האלוקי, איך יבוא לידי תיקון? מה זה דקב שרחמנא למלך, כן? ומי נולד מחזקיהו? מנשה. ובסוף גם הוא יש לו חלק עולם הבא. ועל הבשורה הזו היו שמחים, ועל זה נאמר, ויקוד עם והשתחוו, על בשורת הזרע שהובטח להם שיהיה לזרעם קדושת ישראל לעולם. כי ברגע שיהודי נולד יש בו קדושת ישראל. והקדושה הזאת אי אפשר לעקור אותה בשום פנים ואופן. שום פנים ואופן אפשר לעקור אותה. ואם אתה לא תאמין בה, אנחנו נשלח לך את היטלר עם אח שמו, שהוא יבדוק 4 דורות אחורנית, ויגיד לך, יש בך קדושת ישראל, זה לא מעניין אותי מה אתה, איך אתה מתנהג. יש לך ברית, אין לך ברית, אתה מתנהג כמו גוי, אתה מתבולל 4 דורות, זה לא מעניין אותי. הקדושת ישראל הזאת, זה האיום. למה? יהודי הוא חלק אלוקים ממה שמסתובב כאן בעולם, הוא משכן של השם, שמסתובב כאן בעולם, וזה לא משנה עכשיו איך הוא נראה בחיי החיצונית. השם מתברך שוכן איתו גם בתוך תומתו. השוכן איתם בתוך תומתם, כן? עכשיו, הקדושת ישראל הזאת, כן? והנה, אז מה אמרנו? ברוך המקום, ברוך הוא, כן? והנה, ברוך המקום מרמז לבן חכם. שהוא משכיל בתורה, ויש לו הכרה בכבוד מלכותו, התברך שמו, ועל זה מרמז... תיבת המקום, יש פה מקום, יש כאן, כן? כי מקום תמה הוא נקרא מבלי מקום, יש כאן מקום, אז ברוך המקום. מה מקום תמה? מבלי מקום? מבלי מקום זה מקום, כל שולחן מלאו קיצוע מבלי מקום, שאין מקום, כן? המקום זה מקום, מרמז על מקום קדוש, מקום טהור, כן? אז זה הבן החכם, אז עליו אמרנו ברוך המקום, כן? ושואל בדרך חוכמה, והוא באמת שואל בדרך חוכמה, ורוצה להשיג טעם וחיות מקדושת מצוות התורה. ועל זה באה התשובה, אם מפטרין אחר הפסח לפיקומן, אנו שתכניס בו חיות הדברי תורה, שלא תפוג טעמו ממנו. וברוך המקום, היינו שיש לנו השגה בשכל אנושי, בטעם וחיות. זאת אומרת, בטעם והחיות שיש לנו מהמצוות התורה, פה השכל האנושי יש לו קצת איזושהי השגה, הוא יכול לתפוס את זה. בכבוד קדושתו התברך שמו. ועל שאלת בן הרשע באה התשובה, אילו היה שם לא היה נגאל. מה התשובה לבן הרשע? אילו היה שם לא היה נגאל. זאת אומרת, אם אתה היית בא עם השאלה הזאת, אתה שואל, באמת, אי אפשר היה לגאול אותך. אבל אחר שגאל אותנו השם התברך, ועשה אותנו לאומה ישראלית, מעתה, כיוון שגם הוא נולד מישראל, ונימה לשמונה, לא יעיל לו רשעתו להוציא עצמו מכלל ישראל, אף על פי שעשה תועבות, ואף על פי שחטא ישראל הוא, ויהיה לו תיקון גם על מעשיו. עכשיו, מאחר והוא כבר יהודי, הוא נגאל כבר? עכשיו, זה לא תשובה שמרחיקה אותו. זה תשובה הפוך. תקה את שיניו, הוא עכשיו מה... הוא בא לך עכשיו עם חוכמס, מה פתאום, מה לי ולזה, אני רשע, אני לא שייך. לא קשור. אתה נגאלת, גמרנו, אתה שייך לקדושת ישראל. אתה שייך לקדושת ישראל. ועל זה מרמז תיבת ברוך הוא. מה זה ברוך הוא? לשון נסתר. זה לשון נסתר, זה אתה לא יכול לתפוס, כן? זה השם שנסתר ממך.
שתיבת הוא מרמז על העתיד שנעלם משכל אנושי. כי אין שום השגה בשכלנו איך יוכל הרשע לבוא לידי תיקון. אתה לא יכול לתפוס בשכל שלך, אל תנסה בכלל לתפוס. אבל השם יתברך שהוא למעלה מהשגתנו, הבטיחנו שלא יידח ממנו נידח. ועל כן, עניין, כן? אז יש לנו, כן? אז יש פה עניין של קדושה. אבל קדושת ישראל, סליחה, רק מאחר ואנחנו נמצאים באמת בזמן שעם ישראל באמת בגולה, ויש הרבה, יש מי שהתחתנו גם בחוץ לארץ, פשוט אני מכירה את זה אישית, התחתנו לא עם יהודיות, ולא עשו ברית מילה לילדים, אז הילד הוא לא יהודי? אם הוא התחתן עם גויה, הילד הוא גוי. זה הולך אחרי האמא. הילד הוא גוי, אין בו קדושת ישראל. אין בו קדושת ישראל, ברור שלא. אנחנו מדברים על אחד שנולד לאמא יהודיה, ולא משנה, עשה ברית, לא עשה ברית, שומר תורה, לא שומר תורה. אבל מה יהיה על הילדים האלה שנולדו באמת? זה משפחה, זה אנשים שאני מכיר. הם גויים, הם גויים. זה לא, לא על זה דיברנו. כן? הם גויים. אבל... אבל כמו שאנחנו רואים פה, יש פה איזה... זה אם היא תתגייר, אם היא תתגייר, אם יתגיירו הילדים איתה ביחד, אני עושה לו ברית. אבל הילדים יכולים להתגייר לבד, בלי האמא. כן, זה הבחירה שלהם, הם יבחרו. בכל אופן, אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים עכשיו על יהודי שנולד לאמא יהודיה. ברגע שהוא נולד לאמא יהודיה, לא משנה מה הוא ומי הוא, הוא יהודי גמור בכל הדעות. הוא יהודי קשר למהדרין, בנקודה הפנימית שלו. בנקודה החיצונית, גם אם הוא לא עשה ברית. השכל לא נמצא. החסר לא נכון, כן, יפה. והשכל הזה, קיבלנו אותו מהמן. זה האמן שבתוכנו. המין העץ זה עץ הדעת. זה האמן שבתוכנו שבא ומקשה קושיות, איך, מה פתאום, אתה לא שייך, אתה כן שייך, ומטיל ספק, לכן ספק זה גימטריה המלאק. בעיקר הספק של המלאק זה אם יש השם בקרבנו עם עין, ומתי הוא מגיע אלינו ברפידים שרפו ידיים מן התורה. כשאת לא רפו ידיך בתורה, הוא לא יבוא אליך עם הספק הזה. הוא יודע להעביר את הספק הזה דווקא במקום הזה, לכן חשוב להודיע שככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. למה? אומר המלבים, ברצון, אין טעם ברצון. רצון זה לא דבר שניתן להסביר אותו. בא לי. מכירים את המושג בא לי? מכירים? Mm-hmm. אתה יכול לשאול למה בא לך? לא יודע, בא לי. למה לא בא לך? ככה. זו התשובה. למה השם בא לו עלינו? ככה. אשרי העם שככה לא, ככה. למה יאמרו הגויים? מה? ככה שאומר היה, נכון? זה היה כתרי. בדיוק. בדיוק. אז יש פה איזשהו שכל נעלם מכל רעיון, שכל אלוקי, שעכשיו אתה מנסה עכשיו להבין אותו, כן? ואתה מנסה עכשיו להיכנס. עכשיו, כל זה בא ממה? מחטא עץ הדעת. רבנו בעצם לוקח אותנו לתיקון של חטא עץ הדעת. וזה האור הגדול שבפורים שיורד, שלכן חייב איש לבסומי עד דלא ידע. צריך לעלות מעל הידע הזה, מעל היודע הזה שלנו, שהוא עיקר הקלקול, והוא עיקר העצבות, והוא התולדה, התולדה זה עצבות. לכן בפורים מתחזקים בכל הכוח להיות בשמחה, בכל מיני זה, כן? ולהתעלות מעל הדעת הזאת שלנו, הדעת שדעש, אני קורא לזה, לא דעת, שרק מחריבה ורק הורסת, וגורמת לנו ליפול לעצבות, ולהסתכל בצורה שלילית על אחרים, כן? ובזה בעצם, זה הגאולה בעצם, זה הגאולה, שאנחנו זוכים להבין את זה, כן? אז אנחנו נמצאים בגאולה. לכן אסתר, למרות שהיא לא יוצאת פיזית מהארמון, למרות שהיא עדיין נשארת שבויה בידי אחשוורוש עד יום מותה, אבל היא זכתה לגאולת הדעת. זה גאולת הדעת, זה לא גאולה, זה לא יציאה ממצב למצב, זה גאולת הדעת, כן? זאת השם. יום מותה הייתה יצאה. כן, כן. טוב, השם יזכרנו, זאת השם.